מה עובר על נועה קירל? אני קרח. נורא קשה לתפקד. תדעו שאין קפה טעים פה. תקופה כבר משהו מוזר לי שם, ואני חושב שאחרי שראיתי את הסרטון הזה, משהו הקליק לי. דיסקליימר, אני שרוף על נועה קירל. מטורף עליה. עוד מהתקופה שזה בכלל לא היה מגניב לאהוב אותה. כשהייתה בת 15 מרקדת על מסעיות וכולם שפטו אותה, אני הסתכלתי עליה ואמרתי בונה, יש לנו פה ארצות הברית. ובאמת כל הזמן החזקתי ממנה, כי מי שראה פושרס, וכן ראיתי פושרס כי אני באמת אוהב את הבחורה הזאת, מבין שהיא מנהלת לעצמה את החיים. לא קורבן של אף אחד, היא לא חלשה בשום צורה, היא ניוותה לאן שהיא הגיעה בכוחות עצמה. בגלל זה כל הסיפור הזה האחרון עם הקפה, ותכף אני אסביר גם למה, מה זה מבאס אותי. נועה, בואי נודה באמת, אם פעם היית עושה אומנות עבור הקהל שלך, היית המוצר של הקהל שלך, היום הקהל שלך הוא המוצר שלך. מתבטא בהכל אם את מוציאה עכשיו אומנות רק כדי לקדם מוצרים, או דוחפת נס קפה עילית בקליפ, אוקיי סבבה, אבל עכשיו כל סרטון שלישי את דוחפת את הנס קפה עילית הזה, בואי אפילו את, נועה קילה, לא תצליחי לגרום לקפה הזה להיראות טוב, כאילו אפילו הצבא מתקמצן על הקפה הזה, כאילו זה הרמה. כל מי שמעל גיל 18 יודע את זה. אז למי בעצם את משווקת את הקפה? נוער וילדים. לא חסר לה כלום בחיים, היא באמת יכולה לבחור מה היא מפרסמת, היא כבר בפריבילגיה הזאת. מה קרה ללהתאים את המוצר לקהל שלך? בשנייה לחשוב על מה הקהל שלך צריך לפני מה שאת צריכה. אני מבין, קיבלת ג'ובה והכל, אבל מה הקהל שלך הרוויח מהדבר הזה בעצם? בסופו של דבר, נועה, התופעה שקיימת על ערך שאת נותנת למעריצים, ולא על ערך שאנחנו צריכים לתת לך. באופן כללי הגיע הזמן לחזור ולהעריך את הצופה שלנו, ולהעריך את האינטליגנציה שלנו, ולהתחיל למכור לנו, אם אתם כבר מוכרים לנו דברים שמתאימים לנו. זובי את שותה נס קפה עילית ואין לך איזה מכונת נספרסו מאיטליה.